וואו, קשה להאמין. התחלנו בקטן, ב-98, כשהיישובים בגוש קטיף עוד היו קיימים. מפגש אקראי עם נוצרי אוהב ישראל. מזה נולד הרעיון להקים ארגון שמטרתו לתווך את המסרים של ההתיישבות בישע לנוצרים ברחבי העולם. ולא דמיינתי שיש אנשים לא יהודים ברחבי העולם שרוצים לתמוך ביישובים הקטנים והמעוררי מחלוקת שלנו. אבל זה קרה. CFRC was born. אותם מדידים נוצרים אוהבים אותנו כי הם אוהבים את אלוקים ואוהבים את התנ"ך ומאמינים שהארץ הזאת ניתנה ליהודים. הם יעשו כל אשר ביכולתם לחזק אותנו ואת ההתיישבות באזור. רתמנו את האהבה והחיבוק של התומכים לשותפות עם הצרכים והפרויקטים שלכם הישובים. אנחנו עוסקים ברווחה וביטחון, בנוער וקשישים, בחירום ושגרה. ידידים נוצרים הפכו לכתובת לבקשות וחלומות של הישובים. הצלחנו ברבות השנים להעביר מיליוני שקלים למאות פרויקטים ביהודה ושומרון. אנחנו גאים להיות גשר וצינור לתמיכה ביישובים. אנחנו מגיעים לכנסיות, מדברים עם מנהיגי דת נוצרים ומביאים אותם לארץ. וכשהם מגיעים לכאן, אנחנו מביאים אותם ביהודה ושומרון. מראים להם את המקומות של האבות שלנו. ואז מביאים אותם אליכם, ליישובים. ואתם מראים להם את החיים שלנו כאן. אתם מרחיבים את הלב לתומכים שלנו. והם רואים בכם את ההתגשמות של הנבואות בתנ"ך שניבאו על שיבת עם ישראל לארצו, לארצנו הקדושה. טוב, סנדרה, אני יוצא לדרך. מה המסלול? אוקיי, אז יש פה את כל האזור הזה. עמותת לב בנימין מספקת מענים, שירותים טיפוליים לאוכלוסייה של ילדים ובוגרים עם צרכים מיוחדים בכל רחבי חבל בנימין וגם השוליים שלו, כלומר בסביבותיו. הקשר שלנו עם עמותת ידידים נוצרים של היישובים בישע הוא קשר רב שנים. אנחנו באופן קבוע כל שנה מקבלים סיוע לקייטנות שלנו. בתקופת הקורונה אנחנו קיבלנו אז סכום עבור רכישת תלושי קנייה של מזון. אין לשער את התגובות שקיבלנו על המחווה הזאת. אנשים הרגישו שמישהו רואה אותם בתקופה כל כך אפלה. זה בית משפחת שד מלפני השריפה. זרקו שתיים, אחד פה ואחד פה, והם התאחדו פה. זאת הייתה השבת הראשונה בעצם שבעלי, עוד לפני שהיינו נשואים, אז הוא הגיע להורים שלי, הבאתי אותו פעם ראשונה לשבת. הגענו לאתרת בסוף, אנחנו מסתכלים מהחלון, זה היה נראה כאילו שכל היישוב הלך. זו תמונה היחידה שנשארה לי מהילדות בעצם. חורבן, זה היה ממש לראות את כל מה שהיה לך איננו. הידידים נוצרים של היישובים בישע עזרו לנו המון, הביאו לנו צ'ק גדול ומזה יכולנו לקנות מכונות כביסה ומקררים וכל מה שהיה חסר להם. זה היה אמצע החורף, היינו צריכים לקנות גם תנורים לכל הקרוונים. שנה אנחנו קיבלנו סיוע מהארגון לטובת מערכות כיבוי של היישוב שאנחנו יכולים לעזור לעצמנו עם הציוד שהארגון קנה לנו. וזה חלק מהשיקום של היער, מהחורבן. אנחנו מנסים ביחד איתכם לבנות משהו חדש לתושבים של היישוב. רוב יישובי הר חברון נהנים היום, ברוך השם, מהרבה מאוד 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 תרומות דרך הארגון ידידים נוצרים של היישובים בישע. ישירות אל תוך היישובים וגם דרך המועצה. הר חברון, 21 יישובים, חלקם עם מרכיבי ביטחון מאוד מאוד מתקדמים, לצערנו בגלל אירועים לא פשוטים שהיישובים האלה עברו. לפני שנתיים קיבלנו דיווח מהרבש"ץ של היישוב הדורה על אש שהתחילה לטפס לכיוון היישוב, לכיוון כביש 35. כמובן שלא יכולנו לדעת מהאירוע הזה, כי לא היה לנו שום מערכות גילוי והתראה שצמודים ליישוב.
ארגון ידידים נוצרים, הרימו לפני 20 שנה תרומה מאוד מאוד נכבדת בשביל להביא רכב ממוגן ירי שנתן המון ביטחון באותם שנים. תושבים היום יכולים לישון הרבה יותר בשקט. התרומה של הידידים הנוצרים למען היישובים בישע היא תרומה ששינתה את האווירה פה ואת התחושת הביטחון של התושבים. גבעות בעצם זה יישוב מיוחד שקם כדי לשלב אנשים בוגרים עם צרכים מיוחדים. אנחנו באמת כל כך רגועים, יודעים שאלירז בידיים הכי טובות שיש, ושגם כל הזמן ישקיעו בלקדם אותה. בית הקפה שפה מאחוריי הוקם על ידי ידידים הנוצרים, הבאתי להם את הפרויקט שלנו ואמרתי, אנחנו צריכים את הפרויקט הזה בשביל התעסוקה של הבוגרים שלנו, וגם כדי להוביל את השילוב עם היישובים השונים בגוש עציון. כל פעם יש רעיון חדש, וכל פעם ידידים נוצרים מתגייסים לטובת הפרויקטים שלנו. היה לנו כאן מועדון מבוגרים מאוד מאוד ישר, אף פעם הוא לא שופץ. והנה קיבלנו תרומה נפלאה מהנוצרים, וסונדרה שארגנה לנו את זה. שינו את האקוסטיקה, וקיבלנו רהיטים חדשים, בכלל, הכל, שולחנות, כיסאות, פשוט נפלא. ואנחנו מרגישים מאוד שייכים ומאוד מרוצים מההתפתחות. ידידים נוצרים של היישובים בישע, בהובלתה של סדרה ברז היקרה, עם שותפים רבים בכל רחבי העולם, מסייעים ליישובים רבים ביהודה ושומרון, במרכיבי ביטחון שמצילים חיים, בעזרה בציוד רפואי, בעזרה לנזקקים. אם זה באוכל, ואם זה בביגוד, ואם זה ריאות, ואם זה כסף, כל דבר שהם צריכים, אנחנו מלווים אותם. ובזכות סנדרה היקרה וידידים נוצרים, אנחנו באמת מצליחים למלא לאנשים את המקרר. אנחנו באמת מצליחים לגרום לאימהות היקרות לבשל ארוחה חמה לילדים שלהם. בגלל שהיישוב מתפתח בקצב כזה מסחרר, הזרחים שלנו הם באמת פשוטים על כל הסקאלה. ולאורך השנים העמותה עזרה לנו המון, אם זה במעון, הם תרמו את הג'ימבורי לטובת התינוקות, לביטחון עזרו מספר פעמים. אנחנו נמצאים פה בדיר סמן, שהוא איזושהי פנינה של טבע שנמצאת במרכז היישוב, שמשמשת גם את התושבים, גם את הילדים. וסנדרה ידעה לראות את היופי שבפרויקט הזה ולעזור לנו. שתלו עצים ושולחנות שכולנו נהנים מהם, ואנחנו מאוד מעריכים את זה. פה זה צומת הוואי. שם יש לנו את רוב האירועים, שזה מדובר באפסדים, צמברים, יש לנו שם חסמים. זה הציר גישה היחידי למגדלים. את הדרך הזאת פרצנו בעזרת ידידים נוצרים, שהיא מובילה אל האזור תעשייה, שהוא מוביל אל כביש 505, לכביש הראשי. וזה נותן לנו את הפתרון, ברגע שהיישוב נצור, יש לנו דרך חירום שאנחנו יכולים לצאת דרכה. במבצע שומר החומות, ערביי הכפרים השכנים עשו עלינו מערב והגיעו עד לכיכר, ששם הייתה נמצאת גדר היישוב. בסיוע של ידידים נוצרים, הצלחנו להרחיק את הגדר, מרחק של כ-100 מטרים, להזיז את כל התאורה ואת כל מצלמות האבטחה, במרחק שהסכנה שהייתה קרובה לבתים התרחקה, תחושת הביטחון של התושבים התחזקה, והכל בזכות התרומה האדירה והרחקת הגדר. הארגון עזר לנו גם למועדון יחדיו, מועדון לקשישים, חלקם דמנטים, בגני שעשועים ברחבי היישוב. וגולת הכותרת כמובן, העזרה המסיבית, היא בעצם הקיום שלנו, זה העזרה בביטחון, ולהקיף את היישוב עם מצלמות יום לילה, זה עולה הון תועפות, והעזרה של ידידים נוצרים לא תסולה מפז. כל מצלמה כזו היא מצלמה מצילת חיים. זה רכב הביטחון שנתרם על ידי ארגון ידידים נוצרים והובזר עם ציוד, עם מרכיבי ביטחון מלאים. הארגון עזר לנו בקניית הטרקטורון הזה. הטרקטורון הזה בעצם משמש אותנו לטובת מציאת שפות וכיבוי שלהם. אתם יכולים לראות ממש מה הקרבה של כל הכפרים האלו מסביבנו ליישוב. לפני כמה שנים רכב בערב שבת פורק שני פלסטינים, הרכב נוסע. שני הפלסטינים עולים בזחילה מבצעית לחלוטין. המצלמה שפה מעלינו ממש, שנתרמה על ידי ארגון ידידים נוצרים, מזהה אותם, מתריעה לחמל שלנו. החמליסט מקפיץ את הרבשץ, הרבשץ מגיע אליו,
וברוך השם, האירוע נפטר. מדובר פה בהצלת נפשות של ממש. הכל בזכות המצלמה שנתרמה על ידי ארגון ידידים נוצרים. יעקב טורה נמצא בקשר יחד עם היישוב רחלים ויחד עם ידידים נוצרים של היישובים בישע כבר הרבה מאוד שנים. בעצם הארגון מביא לפה את האורחים, את התורמים לתוך היקב. אנחנו יושבים כאן, תואמים יין ביחד. אני מאוד מאוד ממליצה ליישובים השכנים שלנו להשתמש במשאבים בתוך היישוב, אם זה עסקים, אם זה סיפורי חיים מעניינים, כמשאב כדי לחבר אנשים לתוך היישוב. בעצם להיות מין חלון הצצה לתוך חיי התושבים. שיר המעלות בשוב השם שיבת ציון, היינו כחולמים. לפעמים כמו הילד הזה שיושב מאחורה בכיתה וחולם, הוא לא קולט את הסיטואציה, ככה גם אנחנו. פה מאחורה אנחנו חונכים שכונת קרוונים לעולים מאוקראינה. עולים יהודים שעזבו את ארצם מסיבות ברורות ומחפשים מקום להתיישב ולגור בו ולבנות בו עתיד. וכאן בשומרון, בעזרת תרומה נדיבה של חברים מכל העולם, הידידים הנוצרים הצליחו להביא לפה משפחות שיקימו את ביתם ויבנו אופק לעתיד הקרוב כאן בהתיישבות. עשינו המון, אבל אסור לנו לדרוך במקום. אנחנו חייבים כל הזמן להתחדש, להתקדם, לעשות פרויקטים חדשים. אנחנו הקמנו שכונה חדשה, עולים חדשים מאוקראינה, מתחילים את החיים שלהם מחדש פה בארץ ישראל. אנחנו משקיעים בילדים, בנוער, בדור החדש. גם אצלנו בארגון, אנחנו הכנסנו דור חדש. אנחנו ממשיכים, נמשיך לעשות. יש לנו המון תוכניות. בעזרת השם, נצליח ונמשיך לבנות פה בארץ ישראל, ביהודה ושומרון.